עובד עם הרשימה המשותפת מבחינת השותפות הפוליטית. כן, חיים רמון, שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב, מה שלומך ומה שלום מאזיניך? אנחנו ברוך השם, רק שומעים את גנץ משקר 26 פעמים ברציפות ומחזיקים את הראש. רק שמח. עזוב, זאת לא הבעיה שהוא משקר 26 פעמים ברציפות, כי אני יכול להביא גם הרבה מאוד שקרים של הצד השני, למשל נתניהו, אולי 30, זאת לא הבעיה. הבעיה זה לא שהוא משקר, הבעיה היא שהוא נוהגים שם בחויבנות שמונעת על ידי השנאה, הפסיכוזות האנטי-ביבי. מי שרוצה להקים ממשלה של 40, רק הניסיון משחק לידי הימין בכלל וביבי בפרט, ואני אסביר. תסביר. המקסימום שהם יכולים להגיע זה 59 מול 58. כשאתה מנקה את בלד, כן? כשאתה מוריד את בלד מהספירה. בלד, האימנות לא בטוחה. אוקיי. בעד ודאי, יש לנו 59. לבוא ולקחת סיכון, שכל ה-59 האלה יצביעו בעד ממשלה כזאת, כולל האגף, לא, איך אני קורא לו, מפלגת, משתלי ימינה בתוך כחול לבן. ושבלד יצביעו, אימנו כולם. ולחשוב שללכת על דבר כזה, שעצם הניסיון בא וחושף אותך, אם יהיו בחירות רביעיות, לאובדן של כל המחנה, המרכז ימינה, מרכז ימינה. זה פשוט איוולת שאין כדוגמתה. עכשיו נניח, הדבר הכי גרוע עוד, שחס וחלילה יצליחו. ואם הם מצליחים, הם מקימים ממשלה, שאני לא בטוח אם כל ראשי כחול לבן אכן יצטרפו אליה. אני כמעט בטוח שלא, אני אומר את זה בערכה, לא בידיעה, שיהיה ברור. שמי מי? מי? בוגי? בוגי אמר כן. לא, בוגי. תחשוב, לא יודע. אני לא קונה את הכל. אשכנזי? אני לא מאמין שגבי יצטרף לדבר כזה. וואלה. לא מאמין. אוקיי. אני אומר את זה על דעתי, אני לא מדבר איתו, ולא דיברתי איתו, ולא שמעתי ממנו. אני אומר את זה דעתי, אמרתי את זה כבר לפני יומיים, ולמשל, אבל יש סיכון גדול כזה. ואז ברור ש-40 האלה, אף אחד מהגוש שהגאון הפוליטי לפיד בטוח שהתפרקו וכולי, מצטרף אליהם. זה עומד על קרי תרנגולת, יכול ליפול כל יום, וזה ייפול אחרי חצי שנה גג, ואז הולכים לבחירות, ואז זה ייראה כמו הבחירות שבהם הימין ניצח את אהוד ברק אחרי שנה וחצי. זאת תהיה תבוסה נוראה. ולמה אתם עושים את זה? הרי ברור שזה סיכונים נוראיים. אני לא אסטניסט, אם היה בא גנץ אומר, אני יכול להקים ממשלה של 61, 62, שיש את הסיכוי לשרוד הרבה זמן, יאללה. אבל אתה עושה 40, לא היה דבר כזה בתולדות ישראל, ואני בטוח שבמעט מאוד מדינות בעולם, אם בכלל, מלי נורווגיה פעם דבר כזה, אבל שם על פי חוק מותר. לא ברור, לא ברור. הפסיכוזה, במקום הפסיכוזה האנטי-ביבית שמוביל שם לפיד, שמנע, שגרם לפחות... אגב, עם ליברמן... כולל ליברמן. זה כמו, אגב, כן, ברדוגו אבל צדק. אני, אבל ברדוגו צדק לא... שאמר פה ברית נוקדים רמת אביב פעם אחר אבל, פעם. אבל אני לא מתעסק עם ליברמן, כי ליברמן לא קובע. ליברמן יכול לדבר, הוא לא קובע. כחול לבן כן. קובעת. ובמקום לעשות את מה שהכי נכון עם ישראל לפני הכל, להרים טלפון לביבי, היה לך הישג יפה, בוא נשב ונדבר על הקמת ממשלת אחדות לאומית. אני לא אוהב ממשלת אחדות לאומית, זה ממשלות שיתוק. אתם, הצד הימני, צריך לאהוב אותם, כי זה למעשה מאפשר לו להמשיך במדיניות הסיפוח דה פקטו. אבל אני קורא לזה ממשלת ריפוי, ובוא נעשה אותה לשנתיים. זה הדבר הכי נכון, הכי טוב. אבל שאנשים... שמי ראשון ברוטציה? אני, מה זה חשוב עכשיו? אני, עזוב, זה לא חשוב כרגע. כרגע זה היעד. בואו, תשבו, תדברו. זו המטרה. כי זו באמת, לדעתי, זו גם האופציה הכמעט יחידה. אבל הוא לא פותח חלון כזה בכלל גנץ. הוא הולך כאילו בכל הכוח, ולכן, אחוז עמוק. ולכן הוא ישלם. יש איזה שיר כזה
רוצה לחזור עליו, אבל מי שעושה כאלה דברים, בסוף הוא ישלם. הוא כבר שילם בבחירות האלה, היה מעבר של 4-5 מנדטים מגוש לגוש, כתוצאה מההתנהלות ומהפסילה המוחלטת של ביבי שהביאה לבחירות השלישיות, שהאדריכל הפסילה הזאת הוא יאיר לפיד, כאשר שאף אחד לא יבלבל לי את המוח, השחיתות היא כלי כדי להוריד את ביבי מהשלטון, כי גם בצד השני לא בחלו בברית עם מושחתים. תגיד, תמיד עושים את ההשוואה לממשלת רבין 92. אין לזה ידיים ואין לזה רגליים. ממשלת רבין, היה לנו גוש חוסם. עכשיו, אני אומר את זה כי אני הייתי שם והרכבתי את הממשלה הזאת, לכן לא משוויץ בזה, למרות שאני גאה בכך, אלא פשוט שזה עדות ולא כל מיני סיפורי בדים. לרבין היה חשוב רוב יהודי? ודאי, ודאי. תקף אני... קודם כל היה לנו 61 שקבע עובדה, רק אנחנו. אבל זה לא היה 61, היה 61 ש-56 מהם היו הומוגנים, והחמישה אמרו, אנחנו נתמוך בהצבעת, כל החמישה, לא חלק, לא... חמישה, אז היה לנו 61. מי זה החמישה היו? תזכיר רגע, מי היו החמישה? היו שתי מפלגות ערביות, אחת של שתי מנדטים, אחת של שלושה, אני לא זוכר בדיוק, אבל זה מה שהיה. אני מסביר, תני, אני מסביר. קודם כל, כל החמישה האלה, הם היו חלק מהממשלה. עכשיו, שהממשלה קמה, היה לה 60, תמכו בה 67, ורבין, אני ניהלנו מסע ומתן עם כל הגורמים כמעט חוץ מהליכוד אז, וניהלנו עם כל המפלגות, ולא הייתה לאף מפלגה בעיה בעניין הזה. זה לא שאף, אף אחת לא פסל אף אחד. לא בא מישהו ואמר, אתם יש לכם גוש חוסם מהם. לא הייתה פסילה של כלום. ואחר כך, שהקם, עשינו קואליציה עם שס, ומרד, שזה חצי נס פוליטי. ואז היה לנו, ביום שהושבעה הממשלה, היו 67 אצבעות. אם היה לגנץ, איך שחוזר ואומר, 61 אצבעות, זה היה בעיניי לגיטימי. אבל אין לו, יש לו 40. והדבר השני שהיה חשוב מאוד לרבין, אני אומר, הוא דיבר על רוב יהודי, וטעות, אוסלו עבר ברוב יהודי, למרות שבעיניי כל רוב הוא רוב. אבל היה חשוב לרבין, אני מצטט את רבין, אני הייתי איתו הכי אינטימי כשהקמנו את הממשלה. ויתרה מזאת, ש"ס תמכה באוסלו, ש"ס עזבה את הממשלה כי העזיבו אותה, כי אהרון ברק עשה מהפכה משטרית, ובניגוד לחוק, ובניגוד לתקדים, פסל את המשך כהונתו של אריה דרעי בממשלה. אם ש"ס היו ממשיכים להיות בממשלה, אז הם היו ממשיכים לתמוך באוסלו. הוא פשוט קפה עליהם את היציאה. אני זוכר אחרי הפסק דין, נכנסתי לחדר של רבין ואמר, הלך אוסלו. אמר לי, מה קרה? אמרתי, אהרון ברק פסל את אריה דרעי, הוא לא יישאר בממשלה לאורך זמן. ואני אגיד עוד דבר, אני לא רוצה לחזור על הכללות הפלמחניקיות שרבין הסתיר כלפי אהרון ברק. אז רק כדי לראות את נתניהו אורז את עצמו מבלפור לארבעה חודשים נגיד, לא, וחוזר... לא, תצרף המדינה, העיקר שהוא לא יהיה בבלפור. אני רואה את זה, אני רואה, יש תגובות נגדי בטוויטר מהקהל הנאור, הם נאורים, נכון? שמאל הקיצוני הוא נאור, שזה מחריד. אני עברתי הכל בפוליטיקה, אז אני לא אכפת לי, אבל זה... הם אומרים, תשרף המדינה, רק שבו לא יהיה בבלפור. תשרף המדינה. והם באמת שורפים. כי הדבר הכי נכון למדינה, למרות שאתה מבין, אני מסתייג מכך, באמת מסתייג. אני לא אוהב, שלוש אחדות לאומי היו ממשלות שהנציחו את הסיפוח דה פקטו, ותמיד הייתי, כמעט תמיד, ביתר דיוק הייתי נגדם. אבל, מה לעשות, שנאה מעברת, אומרים, השנאה מעברת עיני חכמים, במקרה הזה היא מעברת גם את עיני הטיפשים. כמה מנדטים מבין נתניהו אם הולכים למהלך כזה בבחירות הבאות שיהיו כנראה עוד ארבעה חודשים? אני מאמר בכל ארוחות צהריים, בכל רחבי תבל, שהוא עושה את ה-61. אין, המהלכים האלה, ועוד דבר, המהלך של הרטרואקטיבי, שזה, תמיד אני לא מבין, שהם באים ורוצים לחוקק חוק רטרואקטיבי. מה הם אמרו על ביבי? שהוא יחוקק חוק רטרואקטיבי, נכון?
עכשיו הוא הולך לבחירות, הוא יזכה 61, אז הוא יבוא, ואם הוא ירצה לחוקק את החוק הצרפתי, שאני בעדו, אבל אני נגד לעשות איזשהו חוק רטרואקטיבי, הוא יגיד, אני עושה חוק, יגיד הוא, אתה עושה חוק רטרואקטיבי, יגיד, אני למדתי מכם. כמה, כמה, כמה חוסר הבנה. עכשיו מתחילים להגיד, לא, אנחנו מתכוונים לפעם הבאה. Too late. זאת תמונת המצב. חיים רמון, דברים חזקים. תודה רבה, יום טוב. יום טוב לך. להתראות.